כתבה את המכתב, מי זו? עידית אסתר? הבת. הבת, היא כתבה את המכתב. נכון. כן. אתם ההורים. נכון. מנחם ואדלה. אדלה, נכון. מה שם המשפחה? עכשיו היה פעם מנחם מנחם, עכשיו דוב מנחם. שהיה מקרה? זאת אומרת שם משפחה כפול, דוב מנחם. לא, דוב מנחם, מנחם. שהייתה ילדה, נפטרה, היה השם שלנו, מנחם מנחם. עכשיו שינינו לדוב מנחם. טוב. דוב מנחם, מקודם היה מנחם מנחם. נכון. אז את עכשיו קוראת לבעלך דוב ולא מנחם? אני קוראת לו איך שאני רוצה, מנחם, דוב. אבל מנחם זה שם המשפחה. היה, היה. ועכשיו דוב? עכשיו דוב. לא, עכשיו דוב זה שם פרטי, פעם היה לא, שם לא, פרטי לא, מנחם לא. ושם לא, פרטי. לא, דוב מנחם. זה שם משפחה. דוב לא, זה שם משפחה? תחליטי, כן. זהו, תחליטי, דוב זה שם המשפחה. כן, כן. לא פרטי. פרטי. היא אומרת משפחה. תראה, תענה לנו על השאלה. מה שם המשפחה היה? לא השם הפרטי. היה מנחם. והשם הפרטי? מנחם. אה, עכשיו, שם הפרטי. מנחם. כן. שם המשפחה דוב. שם משפחה דוב, יפה. בלי מנחם, שם המשפחה. עכשיו, דוב. מנחם. מנחם. כן. אבל כשציפורה נולדה, היא הייתה ציפורה מנחם. נכון. אז את אדלה דוב, לא אדלה מנחם. למה אמרת? טוב, עכשיו אני הזהרתי אותה? לא. אז אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. והגברת מנחם... דוב. הגברת דוב... מעידה בתיק 122 על 97. אולי תאמרי לנו, אתם הייתם עולים באותה הזמן? אנחנו היינו עולים חדשים. כן. מאיפה? מעיראק. מעיראק. באיזה שנה? שנת 52. עליתם? לא, עלינו 51 והילדה בשנת 52. הילדה נולדה פה. לאן לקחו אתכם כשעליתם? לאיזה מעברה או? לא, היינו שריף פרטי. איפה? כביש ביאליק. איפה? קריית אתא, כביש ביאליק. קריית אתא. כן. לא במעברה. לא. ב-52 נולדה ציפורה? כן. זה לידה ראשונה הייתה? נכון. אה. כן, אז ספרי מה קרה. בחודש השישי... 22 לשישי ילדתי את הבת ואחרי 5 ימים יצאתי הביתה עם הבת. איפה? ברמב"ם. הייתה בת 11 יום, היא הייתה צהובה ולקחתי אותה לרופא פרטי, רופא ילדים, דוקטור קולמן. הוא אמר לי, הילדה יש לה צהבת, צריכים לקחת אותה לבית חולים לבדיקה. נסעתי לבית חולים לבדיקה. לאותו בית חולים, לרמב"ם. רמב"ם, נכון, לאותו בית חולים. קיבלו את הילדה, שאלו אותי אם היא יונקת, אמרתי כן, היא ינקה, והבאתי אותה. אז אמרו לי, בסדר, אז לא היו נותנים להיכנס כל יום, נתנו לי כרטיס כניסה, את יכולה לבוא למחרת בבוקר להעניק אותה. זה כרטיס כניסה, את יכולה לבוא חופשי ולהעניק אותה. נשארתי אותה שמה, נשארתי קצת איתה, שמו אותה ובצהריים הלכתי הביתה, למחרת אני צריכה לבוא. אני באתי למחרת ואני לא מוצאת את הילדה. אז אני שואלת האחות, איפה הילדה? הייתה הילדה פה במיטה הראשונה. היא אמרה, אני לא יודעת, תשאלי את הרופא. בואי לחדר רופאים. הלכתי לחדר רופאים. שבי גבר, מה הבעיה? אמרתי הבעיה, הבאתי את הבת אתמול והיום אחות היא אומרת לי, תשאלי את הרופא. הוא אומר כן, הילדה נפטרה. מתי היא נפטרה גברת? מה זה משנה לך מתי היא נפטרה? היא נפטרה.
מה יש לי לעשות? אני עולה חדשה, אני לא מבינה שום דבר. חוץ מלבכות, אין לי מה לעשות. הלכתי הביתה. וזהו. זהו. אחרי 17 שנה שלחו לנו צו גיוס. שמרת אותו במקרה? לא, לא, לא ידענו בכלל יש דבר כזה. אנחנו שחקנו מעצמנו ששלחו צו גיוס והילדה נפטרה. אבל עוד לפני זה הבעלך היה שם שוב, ביקש את הגופה. אחרי זה בעלי היה. אחרי שאני שאת... הלכתי הביתה, אז בעלי הלך. כן. אז זה... עכשיו בעלי, בבקשה. אתה כן? רוצה שהוא יספר. כן, כן, כל אחד יספר. שהוא יספר בסדר. את הסיפור שלו. כן. תודה. טוב, משלים את העדות, מר מנחם דוב. נכון. כן. אני גם לך אומר שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. ואני באתי לארץ רק על האמת. על האמת. מהחוץ לארץ עד שכאן, חשבתי שפה באמת יש אמת. אבל היום אני רואה אין אמת. מצאת שאין. טוב, הלאה. אני, שאמרה לי ככה מתה, אז הלכתי אליהם, הלכתי לרופא. אמרתי, תשמע, אם היא מתה, תגידו לי, תתנו לי אותה, שאני אקבור אותה, אני אבא שלה. אדוני, אנחנו נתנו את זה לחברה קדישה, וחברה קדישה קברה אותה. אמרתי, איך יכול להיות, לא מודיעים לי שאני אקח את הבת, ואני אקבור אותה. ולא, זה לא ככה. זה בחברה קדישה, לקחה אותה, והיא קברה אותה, וזה גמר. טוב, תתנו לי. איפה המקום? אנחנו נגיד לך, תלך לרחוב אחד העם בחיפה, שם יש חברה קדישה ספרדית, קוראים לה, ותמסע שם, נגידו לך איפה. בסדר. הלכתי, חפשתי, מסעתי את המקום, הפקת על הדלת, יסע לי מישהו. מצאת את מקום המשרד? כן. חשבתי את מקום הקבורה? לא, המשרד. לדעת איפה. אז שמסעתי, אז אמרתי להם, ככה וככה שלחו אותי, אני רוצה לדעת איפה נקברה הילדה. ועשה לי אחד, פה אני אגיד לך דבר אחד, אדוני, הילדה שנקברה מאתמול, ואתה לא צריך לבוא לדעת איפה היא ואיפה נקברה, זה ככה לא הולך, כמו שבחוץ לארץ, זה ככה אחים, קובנים אותה שניים, שלוש, והוא נגמר. קבר אחים. קבר אחים. הייתה בת 11 יום, כן. אני באמת, האמנתי. יהודי שמאמין בכל דבר, האמנתי. אמרתי, ככה אולי, הדרך שפה ככה עושים. טוב, הלכתי הביתה. יותר לא התעסקתם. לא התעסקתי. אחרי שבה... צו גיוס. בגיוס, יש לי צו. צחקתי מעצמי. מה הצו הזה? אם היא מתה, על מה הצו? אמרתי להם, מתה. אמרו, מתה. בית חולים, מתה. גם את הצו לא... לא שמרתי. לא שמרתי. יש לכם בכלל איזה מסמך? שום דבר. אבל שם נתתם לה, נכון? ציפורה. כן. אני היום, אני אומר, אם קברו אותה, תראו לי איפה הקבר הזה, איפה קברתם. כן. זה מה שאני מבקש. לא יכול לבקש יותר. אבל הם אמרו לך שילדים בגיל כזה קוברים בקבר אחים. אומרים. זה מה שהם אמרו לך. כך. אפילו קבר אחים גם יכולים לראות. נגיד איפה הם. איפה? כן. לא רצו להגיד איפה קבר אחים? לא. אמרתי להם, בוא תגידו לי איפה, אני אולי, אני בשנה פעם אחת אני אלך. אדוני, לך הביתה, תאמין. אמרתי. וזה מה יש לי לספר. טוב, אנחנו משתתפים בצערכם ורשמנו הכל. ונטפל בתיק כמו יתר התיקים. תודה רבה לך. גם תודה רבה לך.